העם הזה הוא משפחה, אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה. באנו לחזק אותך, להודות לך. אתה גיבור אמיתי. אתה הכוח שלנו. אמת. לא אני ולא אף אחד אחר. אתה וכל הגיבורים שהיו שם, הכוח האמיתי. עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. אנחנו לא נעצור. תמיד על המפה אנחנו נשאר. וזה ידוע, חיים הם מתנה. הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותך. אנחנו מחבקים ואוהבים אותך. ואת, את לא יודעת כמה ממך ניסיתי להסתיר.